כל הזמן צילם. רבנו, בדיוק כעסו עליי, ואני בוכה, וצריך להצטלם. זה הסיוט. It's a family that more or less grew up on its own. In a way, we were like a bubble. אני יכול מאוד להבין שאתה פתאום מגיע לחוף, ואתה מסתכל, ואתה אומר, וואו, זה גן עדן. The empire had gone a long time ago. It was just left in our characters. זה לא היה בית רגיל. חיכה לי מקום ריק ומוכן. אנשים לא עושים ככה. הם לא כל כך דיברו על זה, אבל כן לימדו אותי מה זה מוות. It was traumatic, but we didn't talk about it. יוני הייתה כזאת ילדה יפה, ואסור לה היה להיות יפה. כל הצוות הסתכל, כולם היו בשוק, והייתה דממה. אבא שלי השאיר את כל הסרטים האלה, ויש פה סיפור שלם. הוא תמיד היה עין מאחורי העדשה, אבל הוא בקושי נמצא שם. אתה חי במקום קטן, יש שמועות. תמיד יש שמועות.